איזה בלגן עשית על השידה? מה עשית על השידה? זרקת את כל הדברים מהשידה על הרצפה? תמשיך לזרוק, תמשיך. תזרוק גם את הסיסלה. תזרוק. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר ומפריע לאמא ואבא לישון? 10 אצבעות לי יש, כל דבר עושות הם. לזרוק הכל אל הרצפה ולא יוצא לרוץ וכאלה. הוא לא יודע שיותם לא מרגיש טוב ולא נותן לרוץ בבוקר, אבל כשהוא קם בבוקר הכל סבבה. בוא, נכון? רק דוד נוי הולך לרוץ. בוקר טוב לדוד אלון. בוקר טוב לדוד אלון. דוד אלון.